ברשות מרנן ורבנן. ביקרתי לפני מספר חודשים בבית חולים שניידר לילדים. במחלקת הדיאליזה. אני נכנס למחלקה, פוגש ילד כבן 5, מחובר למכשיר דיאליזה. הילד הזה קצת מוגבל בשכלו, ואימו מספרת לי על ינון. ינון, כפי שידוע למי שמכיר מה זה דיאליזה, מי שמחובר לדיאליזה מנוע מלשתות. מותר לו לשתות ממש מינימום שבמינימום, מפני ששתייה, עודפי הנוזלים של הגוף מתנקזים תמיד מכליה, ואדם שהכליות שלו לא פועלות, מצובר את עודפי הנוזלים, וזה מסכן את חייו. וכך הוא זקוק לשתות מינימום, והדיאליזה מוציאה ממנו את עודפי הנוזלים שנשארו. ינון לא הבין, לא הצליח להכיל את זה, שאסור לו לשתות. התחנן להוריו לתת לו לשתות, אבל הם כמובן מנעו ממנו. חוזרים ההורים עם הילד למכון הדיאליזה, הרופאים אומרים להם, תראו, ינון שתה יותר מדי. ההורים אומרים, אנחנו מונעים ממנו, אבל המשקל אומר אחרת. עוקבים אחריו בבית, מתברר שהוא מתפלח לאמבטיה ולוקח את הספל, שותה. לא נותרה ברירה, אלא שמו מנעולים על כל הברזים בבית. עוברת תקופה שהמצב השתפר, והוא באמת היה ניכר שהוא לא שותה יותר מדי, ושוב, צובר נוזלים. הרופאים אומרים לאמא, משהו לא בסדר, הוא שותה מדי הרבה. האמא אומרת, לא ייתכן, הכל נעול. עוקבים אחריו עוד פעם, שמים לב לאט לאט שהאקווריום מתרוקן. התברר שבצר לו הוא מצא מים באקווריום. אז שמים מנעול גם על האקווריום. אז עוברים עוד כמה שבועות, ושוב הרופאים אומרים, ינון שותה מדי הרבה, ואז מתברר שבצר לו, הוא התחיל לקחת מים גם מהאסלה בשירותים. לא נותרה ברירה אלא להניח מנעולים גם על האסלה של השירותים. הסיפור הזה, ברוך השם, מסתיים יותר טוב. מספר חודשים אחר כך, בעזרת השם, מצאנו לו תורם כליה לינון, הוא עבר השתלת כליה בריאה, והאושר הגדול לראות אותו, ובקרי אותו בשניידר, שהוא יושב ככה על המיטה, ובין ברכיו מונחת המתנה הגדולה ביותר שהוא חלם עליה, הוא מראה לי אותה. לא איזה רכבת חשמלית מפוארת, בקבוק מים. הוא אומר לי, הרב, יש לי מים. האושר. הסיפור הזה אומר את כל הסיפור. מספר את כל הסיפור. מתאר מה הסבל הנורא של אותם אנשים שיושבים בדיאליזה. את הסבל הזה חשתי על בשרי. לפני 10 שנים אני לא ידעתי מה פירוש המילה כליה, מעבר למה שראינו בתנ"ך. הייתי אז מנהל בית ספר גדול, 1,200 תלמידים, לצד תפקיד של רם בישיבה, כאשר שני תפקידים משמעותיים כל כך גרמו לי לעבוד יותר מ-20 שעות ביממה, ואת החולשה שתקפה אותי, תליתי בכך שאני עובד קשה מדי. משגברה החולשה, הגעתי למכון דיאליזה.
הגעתי לרופא, שכשהוא ראה אותי, שלח אותי מיד לחדר מיון. חדר מיון, בדיקות מיידיות, התחילו לי דיאליזה, בתוך חדר מיון, מצב חירום. הגעתי למכון דיאליזה במשגב לדח, לא רחוק מכאן. מצאתי שם בחור בן 19, פנחס טורג'מן, שמו, שמטופל בדיאליזה לצידי. לשאלתי אותו, מה נער כל כך צעיר עושה בדיאליזה, שזה בעצם אמור להיות מקום לאנשים הרבה יותר מבוגרים, הוא סיפר לי שכשהוא בהיותו בן 3, הוא עבר לראשונה השתלת כליה. בהיותו כבן 16, אחיו היחידי יאיר, השם יקום דמו, נפל בקרב עם מחבלים בדולב במסגרת שירותו הצבאי, ופנחס נותר בן יחיד להוריו. הוא בימי השבעה על אחיו, הוא לא לקח תרופות נגד דחייה, והכליה המושתלת שלו נדחתה, והוא שב לדיאליזה. שם אני מצאתי אותו, בהגיעי לדיאליזה. בהיותו תלמיד ישיבה מישיבת קריית ארבע, מושבת מרבותיו, ובהיותי רם בישיבה, מושבת מתלמידי, הקימונו ישיבה בדיאליזה, שכללה רב אחד ותלמיד אחד, ובמקום לבלות את הזמן בצפייה במכשיר שבו כלל המשתמשי הדיאליזה מעבירים את הזמן, קבענו לעצמנו לימוד בחברותה. ישבנו ולמדנו ביחד במשך אותה תקופה של קרוב לשנה שבה שהייתי בדיאליזה לצידו. אני זכיתי לצאת להשתלת כליה, ברוך השם, שבוע שעבר לפני 9 שנים, מתרומה של חבר קרוב, והיה ברור שאני אעשה הכל על מנת לנסות להוציא גם את פנחס, ידיד הנפש, מהדיאליזה. התחלנו לעשות כל פעולה אפשרית על מנת למצוא תורם. התקנו בחומה בצורה, במודעות מאוד ירודה, במשפטים כמו זה אסור על פי ההלכה, או שזה מאוד מסוכן, ועוד כהנה וכהנה חששות שנבעו מכך שלא הייתה מודעות לנושא. אחרי יותר מאמצים שערכו למעלה מחצי שנה, מצאתי לראשונה תורם שהתנדב לתרום לפנחס כליה. התחלנו את הבדיקות והוועדות שהן מאוד ממושכות, תמיד מאוד ממושכות, על מנת להכין את פנחס ואת התורם שלו להשתלה. לצערנו, שבועיים לפני המועד המיועד להשתלה של פנחס, קיבלתי טלפון מאביו, בדל לחיים ארוכים רבי יעקב, שפנחס קיבל דום לב בדרך לדיאליזה ונפטר. זכרונו לברכה. יום פטירתו של פנחס היה יום ההולדת של ארגון מתנת חיים. באותו יום התפטרתי מתפקידי כמנהל בית ספר, עזבתי את תפקידי כרם בישיבה, וקיבלתי על עצמי, בלי נדר, בהצעת גדולי הדור, להשקיע את השנים הבאות ולהוציא את כל עם ישראל מהדיאליזה. התגובה הראשונית של אנשים שהכירו אותי, של ידיד קרוביי, הייתה לי להפנות אותי לטיפול פסיכולוגי. חשבו שמשהו, שנשברתי מדי אני נוהג לו בחוסר היגיון. אבל לי היה ברור, מתוך היכרות עם בני עמי המופלאים, שאם היו יודעים כמה זה קל ופשוט, אז יכול נוכל, ובעזרת השם נוכל להגשים את החלום הזה. זה היה קשה. שנה ראשונה, שנה שלמה הצלחנו להגיע לארבעה תורמים במשך השנה כולה. השנה השנייה כבר היו 11 תורמים במשך השנה כולה. בשנה שלפני שנתיים, בשנה אחת, סיימנו עם 91 תורמים. שנה האחרונה היה בשנה אחת 132 תורמים. ברוך השם, אנחנו היום במצב ששבוע עם ארבעה תורמים הוא לא נדיר. שבוע הבא עלינו לטובה, בעזרת השם, התעתדות להיות או 5 השתלות או 6.
עדיין לא סגור סופית על משהו. ועם ישראל באמת, באופן מופלא, מדהים, בגישה שלו, של לתת חיים, אנשים נכנסים לחדר ניתוח, נפרדים מאחד מעבריהם, נפרדים מכליה, ללא תמורה, ללא שהם מכירים את המקבל, הם תורמים אותה לכל אחד ואחת מחלקי העם, ללא הבדל, לא לאיזה מגזר הוא שייך, לאיזה חוג הוא שייך, לכל אחד מעם ישראל. זה קידוש שם שמיים שאין כדוגמתו. לא מעט אנחנו נתקלים בקירוב לבבות שמגיע כתוצאה מכך. לצערנו עד כה עדיין כמעט כל אחד מאותם 396 תורמים, מספר 396 היה אתמול בבניסון, כמעט 400 תורמים, מתוכם רק 12 אנשים היו כאלה מרקע שאינו לא שומר תורה ומצוות. כל ה-380 וכמה ומשהו היו מהציבור הדתי, מחציתה מהציבור החרדי או הציונות הדתית. נגיע גם ליום שזה יתפרס על פני כל היושבי הארץ הזו. היה לי תופעה מעניינת של איזשהו פרופסור שלא שומר מצוות, שקיבל כליה מאדם, שומר מצוות. הגיע השבת הראשונה אחרי ההשתלה, אותו אחד אומר לעצמו, איך ייתכן שכליה שעד היום שמרה שבת, עכשיו לראשונה היא תחלל שבת, בגלל שהיא אצלי, זה לא הוגן. אז הוא קיבל על עצמו מהיום והלך לשמור שבת. אותו דבר, הוא אמר לעצמו אחר כך על כשרות, כליה זו אכלה עד היום רק כשר, עכשיו היא חלילה תפסיק, היא תפסיק עכשיו, זה לא הוגן. אז הוא קיבל על עצמו לשמור כשרות. אז עד היום, אני לא יודע על מצוות נוספות אם הוא החל לשמור, אבל שבת וכשרות הוא שומר באדיקות עד היום, ככה הוא מעיד. הדברים המיוחדים מאוד שאנחנו רואים פה זה צורת הכניסה של אותם אנשים שתורמים לחדר הניתוח. רק במוצאי שבת שעבר חתנו של אחד מה יושבים איתנו כאן, הרבנים הנכבדים שפה, הרב של היישוב עשהאל, רב מאיר ברלי, איש יקר העיקרים, נכנס לחדר הניתוח, אז בערב קודם ובבוקר של הניתוח התלוו אליו בני משפחתו, חבריו, בשמחה, בריקודים. כי ככה מקיימים מצוות ואהבת לרעך כמוך, מתוך שמחה. לפני כשנה, תלמידו של כבוד הרב, הרב אלישע פיקסלר, הרב של שדמות מחולה, ביקש בקשה מוזרה מאשתו, שתקנה לו במתנה שעון חדש. שעון. איש פשוט שמעניין אותו רק עבודת השם והרבצת תורה. שעון מעניין אותו. אבל שעון יפה. ביקש מכל ילדיו לבוא איתו. לאיכילוב. לבוקר השתלת הכליה שלו. שכולם סביבו הוא ביקש את השעון. לבש את השעון. ערך שהחיינו. ככה נכנסים לחדר ניתוח. וכמובן מיד הסיר אותו, כי לחדר ניתוח נכנסים בתכשיטים. כי מצוות ואהבת לרעך כמוך, ברמה הזו, מקיימים עם ברכת שהחיינו. היה לי לא מזמן מקרה, שבאים לקחת את המטופל, את התורם, באים להוביל אותו לחדר הניתוח, והוא איננו, נעלם. שים אותו, נעלם במיטה. חשבו שאולי הוא חטף רגליים קרות וברח.
כמה דקות חולפות, הוא מגיע, כולו זורח מאושר, מאיפה אתה מגיע? הוא בא להתאשפז בבית החולים, הכין לעצמו אופניים בצד. הוא טס עם האופניים למקווה קרוב. זה שמקיים כזו מצווה, צריכים לטבול במקווה. עכשיו אני מוכן. אם נאריך בסיפורים, יכלה הזמן, ואני מבין שהציבור מוכרח לסיים. הייתה לי תורמת כליה, רבנית אחינועם ברקו. נכנסה לחדר ניתוח, זורחת מאושר. אז רעייתי שואלת אותה, כמו מה את מרגישה עכשיו? אז היא אומרת, אני מתלבטת, האם כמו קלה שנכנסת לחופה, או אולי כמו כהן שמגיע לבית המקדש עם הקורבן ביד. לא יודעת איך להחוש את ההגדרה. אבל אנחנו רואים לנוכח הננו מהפכה אמיתית של ממש, שכרגע זה קרוב ל-400 אנשים, בעזרת השם עוד היד נטויה למאות רבים נוספים. רק באמירה אחת קטנה, ממש, כולנו מכירים את הגמרא על שניים שהיו מהלכים בדרך וביד אחד מהם קיטון של מים. ישתו שניהם, ימותו שניהם, ישתה אחד מהם, אפשר יראה במות חברו. החלקו בזה גדולי התנאים, רבי עקיבא ובן פטורה. הגמרא מכריעה, כדעת רבי עקיבא וחי בהם, מוטב חייך הקודמי, חי אחריך אימא. היא רוצה לשאול שאלה קטנה, מה הדין אם שניים הולכים במדבר? וביד אחד מהם יש לו שני בקבוקי מים. כדי להגיע למקום יישוב מספיק לו בקבוק אחד. יש לו לצידו חבר שאין לו בכלל. האם לתת לחבר שלו את הבקבוק הנוסף? רואה פה זה ודאי. אבל יש שאלה. מה יהיה אם הוא ינקע את הרגל בדרך, והדרך תארך לו במקום שבוע, היא תארך שבועיים, הוא כן יצדקק לשתי המימיות. אז אולי נגיד, לא, הוא ישמור את שניהם לעצמו, על אף שמספיק לו אחת, כי שמה הוא ינקע את הרגל בדרך, ושחברו ימות, אולי גם פה רבי עקיבא אומר, חייך הקודמי, או שכולם מודים פה שהוא ייתן ממייה אחת לחבר שלו. אם תמצא לומר, אולי זה הסוגיה, יש לאדם שתי כליות, אדם שעבר את כל הבדיקות, את כל הבירורים, וברור שהוא אכן בעל יכולת וכושר לחיות עם כליה אחת עד 120, ככה, לפי המחקרים הרפואיים הברורים של היום. יש חשש רחוק, שמה אולי יקרה סיטואציה נדירה מאוד מאוד, שחלילה הוא יאבד את הכליה והוא בעצמו יצטרך השתלה. האם זה מצדיק לא לתת לחבר שלו שחייו תלויים מנגד את הכליה הנוספת? צריך עיון. תודה רבה.